אומר רבי שלמה מרדומסק, חידוש מאוד גדול, תקשיבו טוב, שם תמון בעצם היסוד שאנחנו נמצאים פה בעולם. אומר הרב, למה משה רבנו בא בטענה לעם ישראל, אתם שלחתם אותי לשמיים? יש לך תענוג יותר גדול מלשבת עם בורא עולם למעלה בשמיים? הרי יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. אתם יודעים מה זה אומר? יפה שעה אחת של קורת רוח? הייתם, עברתם ליד מאפייה בבוקר שהייתם רעבים? לא באמת. הרחתם את הבורא כספיצה, אתה יודע, ככה. מה קרה לך? עוד לא אכלת, עוד לא אכלת. אבל מה קורה לך בגוף? אתה מקבל איזה רענון כזה, נכון? כמו משיבת נפש כזה, משהו משיב את הנפש. אומר הרב, אדם נמצא בשמיים, רק הקורת רוח. קורת רוח זה הרחת, לא קיבלת את השכר על עניית אמן, על צעד אחד שעשיתם היום למען השיעור תורה הזה. כל אחד פה ביטל, אני יודע מה, לך בייביסיטר, ביטל עבודה, יש לכם מה לראות בטלוויזיה, בטלפון, עצרתם את החיים שלכם בשביל בורא עולם. אם הייתם מבינים עכשיו כמה שמח עשיתם לקדוש ברוך הוא, הייתם רוקדים פה. זה לא אני אומר את זה. זה אור החיים הקדוש שאומר את זה. זה רבי נחמן מברסלב אומר את זה. אם הייתם מבינים עכשיו, עכשיו בשעה הזאת, שאתם מקיימים את הבריאה ואתם עושים את מה שבעצם בורא עולם רצה, מתחילת בריאת העולם, שעצרתם הכל למענו, כמה הוא מעריך אתכם, אם הייתם מבינים את זה, הייתם פה רוקדים באמצע השיעור. כותב אור החיים הקדוש, שלושה סוגים של הנאות אנחנו עושים לקדוש ברוך הוא. יש מישהו שעושה לבורא עולם. הנאה הראשונה, מי גורם לבורא עולם? זה המלאכים. המלאכים, יש מלאכים ששרים לקדוש ברוך הוא. יש מלאך אחד, אומר רבי נתן מברסלב, בשמיים, יש לו 1,000 ראשים. שמעת דבר כזה? מלאך עם 1,000 ראשים, אחי? כל ראש, שים לו 1,000 פיות. מפחיד. כל פה, 1,000 נגינות. הוא שר לבורא עולם. הבוחר בשירי זמרה. הוא מזמר לקדוש ברוך הוא. אז כשהמלאכים האלה מזמרים לבורא עולם, זה עושה לקדוש ברוך הוא תענוג. מי עושה לקדוש ברוך הוא תענוג קצת יותר ממהם? הצדיקים בגן עדן ובעולם הזה. יש צדיקים בגן עדן, רבי נחמן, הרב עובדיה, הבן איש חי, חכם שלום הכהן, זכר צדיק לברכה. וכל הצדיקים, הגאון מווילנה, כל הצדיקים האלה עושים לקדוש ברוך הוא נחת רוח, משהו שאי אפשר להסביר. אבל יש מישהו שעוקף גם את הצדיקים וגם את המלאכים. אומר הרב, למעלה מכולם, השיר והשבח, תקשיבו טוב. העולה מהנשמות שהם בעולם הזה, שהם בתוך גוף בשר. אתה בתוך גוף, אחי. והוא מונע מהם להכיר את השם. אין לך כוח לעשות נטילת ידיים. קר לי. אין לך כוח לעשות חסד. אין לך כוח לקום בבוקר להתפלל. אתה אוהב לאכול. אתה אוהב לטייל. אין לך כוח לשבת ללמוד, לפתוח ספר. נו, יש לך כוח. לעצור עכשיו את הטלוויזיה, לבוא לשיעור תורה. אבל שימו לב. הגוף הזה מונע מהם להכיר את השם, אבל הם מתעצמים לאהוב את השם. הוא מוסר נפש. מול המועדון אומר, עצור, נשמה, אני חוזר בתשובה אלול. ולשבח אותו ומודים לו. זה, שימו למה הוא כותב עכשיו, עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מכולם, והוא רום תכלית חשקך. אין משהו בעולם יותר משמח את הקדוש ברוך הוא מה שאתם עושים עכשיו. כשהמלאך הגדול הזה עם 1,000 ראשים, וכל ראש 1,000 פיות, וכל פה 1,000 מנגינות. קונצרט אחי של בלומפילד, משהו לא רגיל. כשיהודי אחד קטן פה, פשוט, יהודייה, פתאום מרימה את היד, ועוד הרב, יאללה, נתחזק. צניעות, מתחזק בציצית, מתחזק בשמירת הברית. אתה יודע מה השם עושה למלאך הזה? אומר לו, תעצור, תעצור, סטופ. שלמה את המנגינה הרבה יותר גבוהה עכשיו. זה הבן שלי. התענוג הכי גדול של בורא עולם זה מה שאתם עושים עכשיו. אז בואו תבינו מה עכשיו, איך הקדוש ברוך הוא מרגיש. הוא עוצר את הצדיקים! את רבי נחמן, בבא סאלי. אומר להם, יש מישהו למטה עושה קצת תענוג יותר גדול ממכם.